שלום לכם, היום אנחנו נלמד על מלחמת העצמאות, על המעבר להתקפה שנקרא תוכנית ד' בעצם. מה אנחנו נלמד בשיעור הזה? בשיעור הזה אתם תחשפו להחלטה לשנות את שיטת הלחימה בחודש אפריל 1948. למעשה, במלחמת העצמאות אנחנו נראה יש שני שלבים, ובמהלך השלב הראשון מוחלט על תוכנית ד'. מוחלט על תוכנית ד' לאור הקשיים הרבים שחווה היישוב היהודי עד עתה במלחמה. אז במהלך השיעור אנחנו נכיר את עיקרי התוכנית, אנחנו נכיר את ההישגים של תוכנית ד' ונראה את המאמץ המיוחד לפתוח את הציר ואת הדרך לירושלים במבצע נחשון. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם ציר זמן שמתאר לנו את מלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות, מי שיצר את ציר הזמן הזה, זה כמו איזה דאבליו ככה מרוח, תדמיינו לעצמכם, זה מאיר פעיל. מאיר פעיל לחם במלחמת העצמאות וגם היה היסטוריון צבאי. למעשה, החלק הראשון של המלחמה הוא מ-29 בנובמבר 1947, מהחלטת האומות המאוחדות ועד להכרזת העצמאות ב-14 במאי, שבתאריך העברי זה ה' באייר תש"ח, בעצם הכרזת העצמאות של מדינת ישראל. עד פה מסתיים בעצם השלב הראשון, הוא כולל, אנחנו רואים את הקו האדום ואת הקו הכחול, הקו האדום מציין את החודשים הראשונים שאופיינו ב... טרור ערבי ולחימה מאוד מאוד קשה, והקו הכחול מציין נקודה של עלייה עד להכרזת העצמאות. החלק השני של המלחמה מתחיל החל מהכרזת העצמאות ועד לסיומה. והוא מתואר פה גם פה יש לנו קו של ירידה מאוד חזקה, מאוד חדה, קו אדום, ואחר כך עלייה תלולה שמסתיימת בסופו של דבר בניצחון במלחמת העצמאות. ובחזרה בעצם בסיום המלחמה. כשאנחנו מסתכלים על החלק הראשון, על השלב הראשון, אל מול השלב השני, יש הבדלים בין שני החלקים, בין השני השלבים. בחלק הראשון יש הבדלים בכוחות הלוחמים היהודיים, ויש הבדלים בכוחות הלוחמים הערביים. וכשאנחנו מסתכלים, יש הבדלים נוספים, כמו לדוגמה המנדט הבריטי שהיה עד הכרזת העצמאות בארץ ישראל, והחל מהכרזת העצמאות, המנדט הבריטי בעצם כבר לא נמצא בארץ, והלחימה היא מול מדינות ערב. אם אנחנו מסתכלים, נכנסים פנימה לתוך החלק הראשון, סימנתי לכם בכוכבית צהובה שמה, נקודת שפל רצינית מאוד, מכיוון שכמות ההרוגים והפצועים בסיום ארבעת החודשים הראשונים היא אדירה ליישוב היהודי. ובעצם היישוב היהודי נדרש פה לסוג של החלטה אחרת, שתוביל אותו בסופו של דבר לעלייה הזאת שמתוארת בקו הכחול ולהכרזת העצמאות. לנקודה הזאת של אותה כוכבית צהובה, זו הנקודה שבה מחליטים על תוכנית ד'. בואו נסתכל רגע בבקשה מהו הרקע לתוכנית. הרקע לתוכנית כולל גם שיקולים ביטחוניים וגם שיקולים מדיניים. בשביל להבין את הרקע לתוכנית, אנחנו נצפה בסרטון מתוך פרק של תקומה. אנחנו לא נצפה בכל הסרטון, מכיוון שאין לנו את הזמן כרגע, אבל אני אשלח לכם את הקישור אחר כך בסוף המצגת, אתם תראו את הקישור, ותוכלו שמה להיכנס לתוך הסרטון, ושמה תוכלו בעצם לראות את המשך הסרטון. אנחנו כרגע ניכנס לשתי דקות מתוך הסרטון, בשביל להבין מה התרחש ברקע לתוכנית ד'. שנייה. ב-11 במרס הוחדרה מכונית תופת למקום השמור ביותר בירושלים, בניין המוסדות הלאומיים, מקום מושבה של הסוכנות היהודית. זה היה החוסן שלנו. הסוכנות היהודית הייתה הממשלה. וכל העורמה והפיקחות היהודית וכל מה שהאמנו שיחזיק אותנו יצא משם. ופתאום ידענו שכל החדרים הסודיים, כל ההוראות הסודיות, כל התוכניות הסודיות, זה היה מאוד מאוד מפורר ומפחיד. 12 בני אדם נהרגו בפיגוע ועשרות נפצעו. קומה שלמה קרסה בפיצוץ. ההדים הגיעו עד בירת ארצות הברית. There seems to be general agreement that the plan cannot now be implemented by peaceful means. התחושה כי היהודים מאבדים את אחיזתם בארץ ישראל
הביאה את האמריקנים להערכת מצב מחודשת ולנסיגה מתוכנית החלוקה. We believe that a temporary trusteeship for Palestine should be established under the trusteeship council of the United Nations. In our opinion, the Security Council should recommend the establishment of such a trusteeship to the General Assembly and to the mandatory... האמריקנים החליטו להקפיא את התהליך המדיני ולהמיר את תוכנית החלוקה במשטר נאמנות בפיקוחו של האום. היישוב הוקה בתדהמה. חודש מרס היה גרוע בחודשי המלחמה. נעצור פה. במאבק על הדרכים... ונחזור שנייה למצגת. נחזור שנייה למצגת, הנה. רק שנייה. אוקיי. ואם אנחנו ננס... רגע, קדמנו מהר מדי. אז אם אנחנו מנסים להבין את הרקע לתוכנית ד', אני מזכירה לכם שהתייחסנו גם לשיקולים ביטחוניים וגם לשיקולים מדיניים, אז אפשר לבוא ולהגיד שחודש מרץ היה החודש הקשה ביותר עבור היישוב היהודי, אשר עמד בסכנה קיומית לקראת עזיבת הבריטים. אני מזכירה לכם את הקו האדום שראינו בתחילת הגרף, שאנחנו באמת נמצאים שקועים עמוק עמוק למטה. היישוב היהודי נחל כישלונות רבים, גם בתחום הביטחוני, היה כישלון צבאי מוחץ, היה קשה מאוד, שיטת השיירות לא הוכיחה את עצמה, אי אפשר היה לפרוץ דרך לירושלים, ובתחום המדיני, לאור המצב הביטחוני הקשה, ארצות הברית נסוגה מתמיכתה בתוכנית החלוקה, והמציאות הזאת מחייבת פתרון ומחייבת תוכנית אחרת, ולתוכנית הזאת יקראו תוכנית ד'. אז מה יש לנו בתוכנית ד'? מטרות התוכנית היו, במקום שיטת השיירות, במקום לנסות להעביר שיירות בעצם למקומות נצורים, יש לכבוש את הכפרים הניצבים בדרך לירושלים, וחייבים לעבור ממצב של הגנה למצב של התקפה במטרה ליצור רצף טריטוריאלי. אם תסתכלו על המפה שנמצאת ב... אני אנסה להזיז את זה רגע. על המפה שנמצאת במרץ 1948, אתם רואים את המפה, בעצם האזורים שבשליטה היהודית צבועים בצבע בהיר יותר, אפשר לראות מעט מאוד אזורים שבשליטה יהודית, והקושי הגדול ביותר זה חוסר הרצף הטריטוריאלי בין השטחים השונים. לעומת זאת, במאי 1948, זאת אומרת, אנחנו ממש לא מדברים הרבה זמן אחר כך, אנחנו כבר יכולים לראות מציאות שבה יש רצף טריטוריאלי בין חלקי הארץ השונים. ואז זו הייתה מטרה נוספת, בעצם אותו יצירת רצף טריטוריאלי. עכשיו, מטרה נוספת זה באמת שליטה על אזורים רבים ככל האפשר, בייחוד על אזורים בעלי חשיבות אסטרטגית, על מנת שיוכלו לאפשר שליטה על האזור ואפשרות בעצם של החזקה בשטח גם אחר כך. סתם תדמיינו לכם מציאות שבה מישהו גר באזור בית שאן ורוצה להגיע לרחובות, אני רק מראה לכם אזור בית שאן, אל אזור רחובות, מה הוא היה צריך לעשות במרץ 1948, איך הוא יכל להגיע אם בכלל לאזור רחובות, ומה קורה כבר במאי, באמצע מאי 1948, שהמפה השנייה מתארת לנו את המצב הזה. זאת אומרת, בהחלט תוכנית ד' הייתה הכרחית וחשובה מאוד, על מנת להצליח ולשלוט על האזורים האלה, וגם להצליח להחזיק אחר כך באזורים הללו. מבצע נחשון. מבצע נחשון הוא בעצם מבצע שהוא קצת קודם לזה, אבל הוא זה שפותח בעצם את תוכנית ד'. הוא בין השלישי לרביעי עד ה-16 לרביעי 1948. זאת אומרת, ממש הנקודה הצהובה, הכוכבית הצהובה, אותה כוכבית שעליה דיברנו, בתוך הגרף, כשהמטרה שלו היא פריצת הדרך לירושלים. בשיעור אחר דיברנו על כך שירושלים נצורה, ירושלים ללא מזון, ללא תרופות, ללא אספקה של תחמושת, אין לה ציוד בסיסי, ובכל פעם ופעם כשהשיירות מנסות להיכנס, אז חלקם מצליח, אבל חלקם הגדול אינו לא מצליח, והלוחמים שמלווים את השיירות הרבה פעמים נפגעים, והסרת המצור מעל העיר הייתה מטרה מאוד חשובה. בשביל לעשות את זה, היה צריך לקחת כמות אדירה במונחים של אז
של חברי הגנה לטובת הדבר הזה, 1,500 לוחמים. המשמעות היא שלוקחים אותם ממקומות אחרים בארץ שזקוקים להם, זאת אומרת, זה מבצע שהמטרה שלו היא פריצת הדרך לירושלים. בפועל, אנחנו יודעים שהכפרים הערבים והמרחבים ששולטים על הדרך לירושלים נכבשו, אבל ההצלחה הייתה זמנית, בזמן קצר אחר כך שוב נחסם את הדרך לירושלים. זאת אומרת, בסופו של עניין, הדרך לירושלים לא הצליחה להיפתח לאורך זמן, אבל כן הצליחו להיכנס מספר, חלק מהציוד. אם תסתכלו בסרטון אחר כך, אחרי שאני אסיים, תסתכלו בסרטון שיצורף לכם בסוף המצגת, תוכלו לראות באמת את ההתרגשות הרבה של הירושלמים שמקבלים את פני השיירות ואת ההתרגשות של אנשי השיירות ושל הלוחמים שמצליחים להיכנס לתוך ירושלים. לסיכום השיעור, אני הייתי רוצה לתת לכם משימה. יש פה קריקטורה, אני אזיז רגע שתוכלו לראות, זה קריקטורה של אריה נבון מ-1948, אני מבקשת מכם לנסות להציג שתי סיבות למצב הקשה של היהודים בירושלים, של היישוב היהודי בירושלים, מראשית מלחמת העצמאות עד מאי 1948. אני מזכירה לכם, זה השלב הראשון של המלחמה בעצם. זה השלב 14 במאי, אמרנו שאז יש את הכרזת העצמאות, זה שבועיים בעצם מאי לפני כן, בעצם התוכנית ד'. עכשיו, אתם צריכים לנסות להסביר כיצד הקשיים שאותם הצגתם, בא לידי ביטוי בשני רכיבים בקריקטורה, וכן להסביר מדוע התוכנית ד' נחשבת לנקודת מפנה בשלב זה של המלחמה. אני מזכירה לכם, דיברנו על המטרות שלה, דיברנו על ההצלחות שלה, על ההישגים שלה, דיברנו על המעבר ממגננה למתקפה, ובאמת צריך להציג שני הישגים שהושגו בעקבות מימוש התוכנית הזאת. בשקופית האחרונה, יש לכם פה שוב פעם את הסרטון, שאתם תוכלו לצפות בו שוב פעם, אני ממליצה לצפות עד הסוף, כדי באמת לקבל תמונה כללית על המציאות באותם ימים. שיהיה לכם בהצלחה ולהתראות.